להמשיך לתוך כדי... למה? שאם באת קבוצה, יצטרפו אלינו. בסדר. למה? תביא. יש קהל גדול, טוב יותר. תדבר. עיקר התורה, עיקר התורה מסוכם בפסוק קצר. אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוהים. אותו דבר בדיוק אמר לאברהם אבינו, אני השם אשר הוצאתי לך מאור כסדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. דברים עיקר התורה בשני הדברים, אני השם לתת לך את הארץ. באמת בשני הימים האלה, 17 בתמוז תשע באב, זה התוכן, זה עיקר התוכן מדאורייתא. יכול להיות שהובקעה העיר לא כל כך שייך היום. אנחנו בעיר בנויה, תודה לאל. אם היינו נוהגים כמו שצריך עם הפורעים, אז היה ממש גאולה שלמה. ואפילו בתל התמיד הוא לא משהו שאפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא משהו. כי הוא יענה לנו מיד, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל, נחזור לכם את ההר, יש לכם שוטרים ששומרים על ההר, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים בהר, ועד רבה, תקריבו את התמיד. לכן בעצם שורש העניין כולו הוא שני הדברים האלה. ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות. 17 בתמוז זה יום שבו עם ישראל, במקום לומר שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, הוא אמר אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים על שור אוכל עשר. אז זה... ואז זה תוכן העניין, עזיבת האמת והאמונה בקדוש ברוך הוא, זה החטא של 17 בתמוז. והחטא של תשעה באב הוא בחייה של חינם, לא רוצים את ארץ ישראל, יש שם מענקים, זה לא בשבילנו. אז אלה הם שני הדברים, ואלה הם שני החטאים הגדולים ביותר של הדורות שלנו. אנחנו עומדים היום אחרי הרבה שנים של חילוניות. אפילו אנחנו, שומרי תורה, קיבלנו את זה שזה הגיוני. אני שומר מצוות, הוא לא שומר מצוות. אני בזה, הוא שם. זה בסדר, זה לא בסדר. אני רוצה לבקש רשות להקריא לכם משהו שכתבתי לפני חודש ומשהו, וניסיתי לפרסם את זה בבמות המגזריות ולא הצליח לי. אז אני אקריא לכם את זה. הכותרת, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו דרך פיו של אויב מרושע. בראש חודש סיוון, 12/5, פרסם מחמוד עבאס, שהוחלט אצלנו להגדירו כמתון ולכנותו בכינוי חיבה, אבו מאזן, נאום הסתה קצר, ובו הזהיר אותנו בקול מאיים. אני הקשבתי ששמעתי את זה כמה פעמים כדי שאני ידע לחזור על זה, ואני אחזור על זה בלשונו. וסנבקה אשאוקתה פי עיוניקום. תרגום. ואנחנו נמשיך תמיד להיות הקוץ בעיניכם. מדהים. אין לחשוד בו שהוא מכיר את ספר במדבר. אבל הוא ממש הגיש לנו במדויק את דברי התורה, המסבירים לנו את מה שעובר עלינו בלי כחל וסרק. אם לא תורישו את יושבי ארץ לפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. בליל שבועות היו בארץ רבבות שיעורים בתורה וביהדות. מי מכל מלמדי השיעורים נזכר פשוט לקרוא את הדברים שהתורה אומרת לנו על עצמנו ועל חוקי הנצח החלים עלינו. אבל נזכיר אותם בקיצור. השם אלוהי ישראל ואלוהי העולם בחר באברהם, יצחק וביעקב ובזרעם. אנחנו אלה פה היום כולנו חיים. להיות עם סגולה וגוי קדוש השומר את מצוות השם בארץ שנבחרה בשבילו על ידי השם. ברית חמורה נחרטה בין השם ובין עמו. אם ילכו בדרכיו יהיו לתהילה ולמופת בכל עמי הארץ. אם יבגדו, יושלחו לגלות מרה וארוכה ולאסונות שנתארם, וארץ תהיה לשממה מוחלטת. משה מזהיר ומבקש, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך. ובחרת בחיים למען תחי אתה וזרעך, לאהבה את השם אלוהיך, לשמוע בקולו, לדבקה בו, כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על האדמה שנשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. כי ישוב השם ויגאל את עמו, יקבץ אותם מכל הערים לארץ המובטחת,
יהיו בשם ולתהילה. צריכים להתקדם, כי יש עוד אנשים שרוצים לעלות, בסדר? הם יכולים לצטרף אלינו. לא, אי אפשר. תן לי לגמור, זה קטע יפה. חבל שהם יצידו אותו. חצי דקה וזזים. אני אמשיך שעוד. דקה ואנחנו מתקדמים, בסדר? רחב עוד הרב. שלוש. אחרי כמה דקות, דקות, דורות של חילוניות. גבר, אדוני, אני מדבר איתך. ובכן כתבתי ככה, משה נפרד מאיתנו במילים, שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם היום, אשר תצוו את בניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת, כי לא דבר ריק הוא מכם, כי הוא חייכם, ובדבר הזה תאריכו ימים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה מרשתה. לא דבר ריק הוא. גבר. לא דבר ריק הוא, לא מסורת ולא יהדות ולא יידישקייט, לא פילוסופיה ולא מסתורים, אלה הם חיינו. כמה פשוטים ועמוקים ורלוונטיים דברי התורה, כמה עלובות האידיאולוגיות הזרות שאימצנו לעצמנו והחלפנו אותן בכל דור או שניים והכשלנו בהם את עצמנו, כמה נלעגים ההסברים המלומדים שאנחנו מקבלים מכל מיני מומחים אחרי כל מהדורת חדשות על האינטרסים במרכאות של תוקפינו ועל ההבדלים שקיימים כביכול בין קבוצות פורעים וממטירי רקטות. אחרי כמה דורות של חילוניות, קשה לכולנו יותר מכל המצווה הראשית שבתורה. המצווה להאמין באל חי ולראות את יד השם בחיינו. התיקון הזה מוכרח לבוא כי הוא חיינו. אחרי שהתקיימה הכללה בצורה האיומה ביותר, כי יש קדחה באפי בתיקד עד שאול תחתי, הקדוש ברוך הוא כבר לא יכול לעכב עוד את ההבטחות שנתן לעבוד. באופן מופלא העניק לנו ניצחונות מופלאים ועוצמה צבאית וכלכלית שמעולם לא היו כמותם. ברור שכל זה לא קרה כדי שנהיה סתם עם או מדינת אזרחיה. בסופו של דבר, התוכנית האלוהית מוכרחה להתגשם, מצאת השם היא תקום. את רוב הפורענויות אנחנו מביאים על עצמנו. אחרי כ-150 שנות חילוניות ו-73 שנות מדינה, אפשר לעצור לקצת חשבון נפש לאומי. מה עשתה לנו החילוניות? החילוניות התחילה בהתנערות מגלותיות ממארת, כסלון ובטלון וחידלון. התחייה הלאומית, יצירת אידאל היהודי החדש, החסון, היצרני, העובד את אדמתו ומגן על עצמו מול אויביו, אבל היא באה יחד עם בוז למסורת ונטישת הדת שסימלו ביניהם את העבר העבר. מה קרה בינתיים? עמך ישראל התקבץ כאן מארבע כנפות הארץ אחרי השואה וקום המדינה. הוא יותר מסורתי מההנהגה החילונית הקיצונית שממשיכה להנהיג על אף היותה במיעוט, בעיקר בעזרת הכלים שהצליחה להשתלט עליהם, משפט, אקדמיה, תקשורת, ובעיקר התמימות והחולשה של הימין המסורתי. החילוניות הקיצונית הרציונלית כביכול הפכה לדת מלאה אמונות תפלות ומשונות. היא מרמה את עצמה בשיטתיות באשר לאויב האכזרי הנראה כעת, לפני חודש, בדיוק מה כנופיות הנאציות בשנות ה-30 בגרמניה, אבל בעיניה הוא אוכלוסייה בצעירים, היא מבינה את הזעם שלו נגד הכיבוש, הוא ממציאה בכל הכוח סימטריה בין התוקפים לבין המתגוננים. הסתכלות שקרית זו עלתה לנו בהסכמי שקר ובעיבוד חבלי מולדת והרי קודש שקיבלנו במתנה מופלאה מהשם במלחמת ששת הימים. היא עלתה לנו באובדן העוצמה וההרתעה, כעת היא מגיעה לבתי כנסת בוערים ויהודים שנהרגים במכות בהתקפת הספסוף. החילוניות החליפה את ויגרש מפניך האויב ויאמר השמד של תורת משה ואת הבא להורגך השכם להורגו של חכמינו ז"ל בחוקים בלתי אפשריים של ברח מהאויב ואל תראה בשום מקרה. על הדרך היא החליטה שאישה יכולה להילחם כמו גבר, סוגריים רק בספורט ממשיכה להיות הפרדה מן המינים כי בספורט צריך לנצח. היא החליטה שאין יותר אבא ואימא אלא רק הורה אחד והורה שתיים שרצו שיהיו בני אותו מין. איפה אנחנו היום? יש מאבק בישראל על השאלה מי ומה אנחנו. יש הרבה אור. אנחנו חיים על אדמת הקודש ומדברים בלשון הקודש, כמעט כולנו נימולים ורובנו הגדול מציין את יום הכיפורים ואת ליל הפסח. שבת ומועדי ישראל הם ימי המנוחה הרשמיים למרות שאינם נשמרים לפי חוקי התורה. ירושלים נבנית בגדול, והר הבית בידינו. הגולן הוא חלק בלתי נפרד במדינתנו, ומתנחלינו נאחזים בעקשנות ביהודה ובשומרון ובשכונות הערביות בירושלים.
בשתי דקות לפני שש בבוקר אפשר לשמוע ברדיו הרשמי שמע ישראל השם אלוהינו השם אחד. תנסו את זה. יש אבל המון חושך. עם ישראל השליך הרבה ממתנות השם, רימה את עצמו בתהליכי שלום שגרמו לאסונות. רוב העם אינו רוצה עדיין בשמירת שבת תהיה חטא. יש מאבק מתמיד על מה שיש בתוך העם ועם האויבים, כוחות הרס של משפט שקר שולטים בנו. הקדוש ברוך הוא וההיסטוריה היהודית לא מרשים לנו לשבת בשקט. הקורונה לימדה אותנו לרסן את וישמן ישורון ויבעת, והמתקפה הנוכחית נערערת את כל המסכמות שלנו ומתיחה בפנינו את האמת דווקא מפיו של צורר היהודים שאנחנו עצמנו יצרנו וטיפחנו. י' סיוון תשפ"א.